לא. תעמדי רגע, תעמדי ולכי לאמצע, ולפנים בתוך הפתיל שבאמצע. שוב, נראה לי שתכף זה ידלק. רבותיי, שימו לב, שימו לב, שימו לב, שימו לב מה שקורה פה. פשוט לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן. איזה יופי. טוב לכבות את זה עד שנה הבאה. זה פרח שיוצאים ממנו אש. קודם נהנה מהמנגינה. איזה כיף לכם. מקסים. לפי דעתי יום הולדת 9 זה אחד מההולדת המרגשים ביותר. למה? להתראות ב-80. נכון, גם 79 זה מרגש מאוד. כל אחד מדבר ביום הולדת שלו. מותר להתפנק, נכון? התכבדתי מה כבר. זה? בטח שמותר. זה קצת מהר נהיה. עכשיו מחלקים את המתנות. רק תיזהרו, תיזהרו. אוי, עכשיו מחלקים את המתנות, נראה לי. כי אחרת לא תאכלו עוגה. וואו! לא תביאו מתנות. עומק. לעוגה. יש